Hello. יוטיוב. הוא הולך להדליק את הפלאפון שהוא נכבה לו בקריסה ואנחנו הולכים לעשות משחק, אז אני אחזור אליכם. חברים, חזרנו אליכם, והיום אני עם הדק הלא נורמלי שלי, וגם אני מפוצץ את עופרי כרגיל. היית מת וואלק. אני אפוצץ אותו כרגיל. תנו לייק וסאב ונתחיל. עכשיו נותן כנראה, הוא אמר לי גוד לק. הפרינסס מאחורה. הפרינסס שלי תוריד אותו. הוויזרד יהיה פה. שהגיע הביתה, יש הגיע לבית שלו. אז חברים, אני צריך לפרק היום מישהו. אז תהיה מוכן. יאללה, גרייביארד פריז. מה הוא שם? אין כמוך בעולם, דרדה סבא. ראיתם? קטלנו אותו. כיום קוראים לזה קטילה, מותק. אז חברים, נקרא אותו, נעשה לו בית ספר. עכשיו הוא אומר לי מאפן, בוא נראה מי יעשה למי בית ספר. אני אעשה את המתקפה המפורסמת שלי. ג'יינט סקלטון עם הלמברג'ק. ניתן ללב הבלון שלו, הוא הולך לשים פה בלון, אני יודע. בבקשה תנו לו סאב ולייק ונעזור לכם. אנחנו השקענו בזה שעות, אז תודה. תראו, הוא משלש אותי. אני עשיתי לו את הדק, תודה. אם תרצו שנראה את עצמנו, אולי נעשה זאת. הנה, אני קוטל אותו. להיות מוכן. תסתכלו. Oh my god. Look at me. תסתכלו איזה קטילה. תסתכלו איזה נובו. אז תנו לי לקרוא אותו בשושו. וזה הסרטון להיום. תודה לכם ויאללה ביי.